קצת לפני השעה 4 לפנות בוקר בחודש שעבר, כנופיית השודדים הזאת פועלת במרץ בפיצוציית על דאגה בבאר שבע. שלושת הצעירים מכוונים למטרה אחת, מלאי הסיגריות בחנות. עד כאן הצילומים האלה נראים דומים לאירועי שוד שהתרחשו בחודשים האחרונים בישראל, אבל כנופיית הפורצים המקצועית בדרך כלל עשתה הפעם שגיאה חמורה. שלושת הפורצים מהפזורה הבדואית שוכחים שמצלמת הרכב שלהם מתעדת כל הזמן את הדרך, אבל בעיקר את תכנון השוד. הם עושים ברחובות באר שבע ומתלבטים מי הוא הקורבן הנוח ביותר, ואנחנו מקבלים הצצה נדירה אל מאחורי הקלעים של כנופיות פורצי הפיצוציות. הפורצים מזהים את פיצוציית על דאגה ברחוב ביאליק בבירת הנגב ומחליטים ששם יפעלו הלילה. בעזרת כלי פריצה הם הורסים את דלת הפח של הפיצוצייה וחודרים פנימה. הם ניגשים למעמד הסיגריות ומאמיסים מאות קופסאות לסק שהביאו, לא שוכחים לגנוב את הקופה ונמלטים בחזרה לרכב. מצלמת השמשה ממשיכה כל הזמן לתעד, עכשיו, את מסע הבריחה של השודדים. הפורצים ממשיכים לדהור ברחובות באר שבע נמלטים מהזירה. הנה כאן הם חוצים צומת ברמזור אדום בלי להסס. גם בצומת מרכז הנגב הכנופיה שלנו חושבת לחצות באור אדום, אבל אז מבחינה בניידת של שוטרי סיור מתחנת באר שבע. גם השוטרים מבחינים בכלי הרכב שמעורר בהם חשד, הם קוראים לחשודים לעצור. כאן נפסק הצילום. נהג הרכב מן הסתם ידע שקיימת מצלמה, אך לא ידע מה תמון בתוך המצלמה הזו, שבעצם מהווה תשתית ראייתית מאוד ברורה. שוטרי מרחב נגב מהמחוז הדרומי עוצרים את החשודים, ואלה מכחישים כל קשר לפריצה לפיצוצייה, אבל אז מתיחים בפניהם הבלשים את צילומי מצלמת הרכב שלהם, שתיעדה את השיחות ואת המיקום שבו שעתה הכנופיה. פה אנחנו בעצם מקבלים סרטון שמתעד את השלב ההכנה, שלב התכנון, ההצבעה לעסק שאליו הם הולכים לפרוץ, מה הם הולכים לגנוב ומה יש בתוך אותו עסק. המעצר הזה הוא חלק מסדרת מעצרים שביצע המשטרה בתקופה האחרונה במאבק בפשיעת הרכוש. בימים הקרובים תגיש חטיבת התביעות המשטרתית כתב אישום נגד השודדים השלומיאלים, שסיפקו בעצמם כל ראייה אפשרית למשטרה.